ברכה לכולכם ושבוע טוב. אנחנו בתהילים י"ז במרתון שלנו, ואנחנו היינו רוצים להבין את מהות התהילים הזה, שמדבר על כך שיש אנשים שמבקשים שהקדוש ברוך הוא ינסה אותם. ודוד המלך משתף אותנו בחוויה האישית שלו ובניסיון האישי שלו, לא לבקש ניסיון מאת השם. כי מספיק לנו מה התורה גזרה, והקדוש ברוך הוא כבר יראה לך את הניסיון. וצריך לדעת שרבנו הרמח"ל מודיע ואומר לנו שלכל אחד יש את הניסיון. כלומר, הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו באלף ואחת דרכים, מרגע שאנחנו פותחים את העיניים בבוקר ועד לרגע השינה. בכל מיני דרכים, אבל יש ניסיון אחד גדול, ששם הקדוש ברוך הוא מנסה אותך, אותך, ושם אתה מרגיש את המשיכה של הצללים לתוך עולם הטומאה, לתוך עולם הקליפות. זה יכול להיות בגזל, בעריות, שנפשו של אדם מחמדתן, בחילולי שבת, במרד, בהרגשת האגו של האדם, בהתמכרויות כאלה ואחרות. אז כוונת התהילים לעזור לנו ולומר לנו לא לבקש ניסיון מהשם. ואם חטאת, תקן את עצמך, וחלק גדול מהתיקון זה על ידי השבת רבים מאותו עוון. התהילים הזה יוזיין הוא גם סגולה טובה מאוד לומר אותו בדרכים כדי שנקבל שמירה. הפסוק הנבחר הוא פסוק א', שכתוב תפילה לדוד, שמעה השם צדק, הקשיבה רינתי, האזינה תפילתי, ולא שפתי מרמה. אומר לנו כאן המצודת דוד והאבן עזרא, שמעה כי צדק אדבר, תפילתי בלחש. ורינה בקול גדול, כלומר תפילה היא בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, כאשר מהות התפילה היא שאיפה ובקשה פנימית מתוך הבנה שאנחנו בני אדם, קבוצי חומר והקדוש ברוך הוא בשמיים. לעולם לעולם אל תבקש בזכות עצמך, בקש מאוצרות מתנת חינם. בתפילה הזאת אומר המצודה דוד נאמרה בצדק ובכוונת הלב, תפילה לדוד, שמעה השם צדק. כי אני אדבר צדק, הקשיבה רינתי, שזה בקול גדול, האזינה תפילתי שבלחש, ולא שפתי מרמה, להסיר מאיתנו לגמרי, לא לשון רמייה, לא לשון שקר, בוודאי ובוודאי לא לשון הרע ורכילות, ואז הקדוש ברוך הוא יעניק לנו את האפשרות לדבר עמו ולשמוע תפילתנו. ופסוק נוסף, פסוק תתוו, אני שממשיך את הפסוק הקודם, אני בצדק אחזה פניך, אסבעה בהקיץ תמונתך. שפירושו של דבר, שאנחנו מבקשים לחזות את פני השם בזכות הצדקות. אבל לא לבקש שוב את הצדקות שאתה עשית, אלא לבקש צדקה מאת הקדוש ברוך הוא שישמע את תפילתנו. ולשון האסבעה, מראות פניך, הכוונה גם לעתיד לבוא, והקיץ המתים משנתם, שהשם בדמות תמונתך, שאמר בצלם אלוקים עשה את האדם, יזכה לחזות גם כן בתחיית המתים, וזאת אחרי שאנחנו מקדשים את הגוף שלנו עם התורה והמצוות. לכם יום טוב, מבורך, שבוע טוב, שקט, בריאות איתנה לכל הפצועים, החזרת כל החטופים במהרה, במיידי, אמן כי יהי רצון, ולעילוי נשמת כל הנרצחים, בתוך שאר כל נשמות ישראל, השם ייקום דמם, אמן.